קודם תעוררים מסיוט, אבל מאתמול אני רק מתעוררת לסיוט. הסיוט של חיים בלעדיך, וזה בלתי ניתן לעיכול. הטלוויזיה לא מפסיקה לשדר את תמונותיך, ואתה כל כך חי ומוחשי שאני כמעט נוגעת בך, אבל רק כמעט, כי כבר לא אוכל. סבא, אתה היית עמוד האש שלפני המחנה, ועכשיו נותרנו רק מחנה, לבד, בחושך, וכל כך קר לנו ועצוב. אני יודעת שאנשים מדברים במונחים של אסון לאומי, אבל איך תנסה לנחם עם שלם, או לשתף אותו בכאב הפרטי שלך, כשסבתא לא מפסיקה לבכות, ואנחנו, אילמים, מרגישים את החלל הענק שנותר ריק בחסרונך. מעטים הכירו אותך באמת. הם יכולים כעת לדבר אודותיך עוד הרבה, אבל אני מרגישה שהם אינם יודעים כלל עד כמה ענק הוא הכאב, האסון, וכן זו שואה. לפחות עבורנו, המשפחה והחברים, שנותרנו רק המחנה שלך בלי עמוד האש שלנו. סבא, אתה היית ואותך הגיבור שלנו. אני רציתי שתדע שכל מה שעשיתי תמיד, ראיתי אותך לפני עיניי. הערכתך ואהבתך ליוו אותנו בכל צעד ובכל דרך, וחיינו לאור ערכיך תמיד. מעולם לא הזנחת ועכשיו הזניחו אותך. והנה אתה, גיבור הנצחי שלי, קר ובודד, ואין לי יכולה לעשות דבר להצילך. אתה כל כך נהדר. גדולים ממני כבר ספדו לך, אבל איש מהם לא זכה, כמוני, לליטוף הזה של ידיך, החמות והרקות, לחיבוק החם, שהיה שמור רק לנו, לחצי החיוך שלך, שתמיד אמר לי כל כך הרבה, אותו חיוך שכבר אינו, לקפיימך. אין בי תחושת נקם, כי הכאב והאובדן שלי גדולים כל כך, גדולים מדי. הקרקע נשמטה תחת רגלינו, ואנחנו מנסים איכשהו לשייט בחלל הריק הזה שנותר, אך ללא הצלחה מיוחדת בינתיים. אני לא מסוגלת לסיים, אבל כנראה שיד זרה, יד עלוב נפש, כבר סיימה עבורי. בלית ברירה אני נפרדת ממך גיבור, ומבקשת ממך שתנוח על משכבך בשלום, ושתחשוב ותתגעגע אלינו. כי אנחנו פה למטה אוהבים אותך המון. משיירת מלאכי שמיים שמלווים אותך עכשיו, אני מבקשת שישמרו עליך. שישמרו עליך טוב, כי אתה ראוי למשמר שכזה. אנחנו אוהבים אותך סבא תמיד.